מתעד. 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 הוא מתעד הכל. גם פה יש כמה מאוד מאוד יפים. אני אוהב את זה. אני חושב שזה מאוד טוב, וזה האור בקפה. לא ברור לי למה אתה נמנע מצבע. הצבע זה מאוד מתאים. כי אני לא אוהב, אני חושב שאני לא טוב בצבע. אתה מצוין בצבע, אתה רק צריך לעבוד. זה פנטסטי, ואפילו בגיל צעיר מאוד. זה היה, זה היה הראשון. אבל רואים שיש לך... אני לא חושב, אני חשבתי ש... הרישום זה יותר פשוט. צבע צריך לעבוד קשה, כן, בסדר, אבל האיכויות, יש לך את זה, רק אתה צריך לעבור איזשהו סף. כן, יש גם את